ניגש אליי יהודי בבני ברק ואמר לי, אני ירושלמי, לפני מספר חודשים ביקשתי ממך ברכה. 12 שנים, לא היה לו ילדים. ניסו הכל, עשו מה שאפשר, לא עזר. אמרתי לו את העצה הזאת, שעתיים בתענית דיבור, 3 חודשים רצוף. אז הוא אומר לי, תשמע, אני באתי אליך לפני כמה זמן ואמרתי לך שסיימתי את 3 חודשים. אבל הסתפקתי בדבר אחד. היה לי פספוס של יום אחד בתוך 3 חודשים. והשלמתי אותו בתום 3 חודשים. זאת אומרת, עשיתי 3 חודשים ביום אחד. האם זה מועיל או לא? אמרתי לו, לא, ואתה צריך להתחיל מחדש. התחיל מחדש. בא אליי וסיפר לי עכשיו שברוך השם אשתו נפקדה. שאלתי אותו, נו, מה יש בפנים? התחיל לצחוק. אמרתי לו, למה אתה צוחק? הוא אומר, יש תאומים. אמרתי לו, אתה יודע למה? בגלל פעמיים 3 חודשים.